לפני כמה חודשים אני הצטרפתי לויגן אקטיב, מועדון חברים למען בעלי החיים. יצא לי להשתמש בכרטיס במגוון מסעדות ברחבי הארץ וליהנות מהטבות משמעותיות. אבל למען האמת, מתחיל להתקרר שם בחוץ, ולי די בא להישאר בבית, אז מה אתם אומרים שהיום נבדוק מה הכרטיס הזה מקנה לנו ברחבי הרשת? באתר של ויגן אקטיב יש פירוט של הטבות ביותר מ-100 בתי עסק שונים, ממוצרי אופנה ועיצוב לאוכל ותוספי מזון. אני כבר רואה כמה דברים שמוצאים חן בעיניי. הרבה הנחות והטבות למוצרים שאני מכירה ומשתמשת בהם ביום יום גם ככה. אם עוד לא הצטרפתם לויגן אקטיב, אני ממש ממליצה לכם להצטרף. תרומה חודשית קטנה שלנו הולכת כדי לעשות שינוי גדול. ועכשיו, אם תסלחו לי, אני שומעת כמה ממרחים טעימים קוראים לי שם במטבח. ביי!